יש לי קצת יותר מדי זמן פנוי היום, אמא תתקשרי אליי, אני אחכה בצד השני, את יודעת אם את צריכה אותי, אני במרחק שיחה, אז בבקשה. יש לי קצת יותר מדי זמן פנוי היום, אמא תתקשרי אליי, אני אחכה בצד השני, את יודעת אם את צריכה אותי, אני במרחק שיחה, אז בבקשה. מי מנגב לך את הדמעות לפני שאת נרדמת? האם את מאושרת? מה חלמת אתמול בלילה, או ששוב פעם את לא כל כך זוכרת? אוגרת כל כך הרבה דברים בפנים, מילים כמו סנאים, הלב דומים, עכשיו שום חיוך לא מכסה פנים, ואם את צריכה לדבר או לפרוק טיפה ואין שם אף אחד אחר בסביבה, את יודעת 052 במרחק שיחה ממך, אני במרחק שיחה, אני עזר כנגדה, אם תושיטי את היד אושיט לך בחזרה, אושיט לך בחזרה, יש לי קצת יותר מדי זמן פנוי היום, אמא תתקשרי אליי, אני אחכה בצד השני, את יודעת אם את צריכה אותי, אני במרחק שיחה, אז בבקשה.